הרבה ספורטאים וספורט בכלל עוררו אצלי השראה כל החיים מאז שהייתי ילד, אבל יש ספורטאית אחת שבאמת מעל כולם, זאת יעל ארד. יעל הצליחה לעשות בעצם הזכייה שלה באולימפיאדה, במדליה אולימפית, בפעם הראשונה במדינת ישראל, היא הצליחה לעשות משהו שהוא הרבה יותר גדול מהמדליה עצמה. כי כמו שאנחנו אף פעם לא חשבנו שספורטאי ישראלי יכול לזכות במדליה אולימפית, אני אתאר לעצמי שגם הספורטאים עלו לתחרות עם רצון אז לנצח, אבל ישראלי לא זוכר במדליה. ויעל פשוט ניפצה את התקרת זכוכית הזאת בהישג יוצא מן הכלל, ואני זוכר שהיא קיבלה את המדליה וירדו לה דמעות, ולא הייתי בטוח אם הדמעות הן בגלל שהיא מתרגשת מהמדליה או שהיא מבואסת שהיא לא קיבלה את הזהב אלא רק את הכסף. יעל ארד היא בפירוש השראה ספורטיבית, בפירוש.